תראה, זה החודש שאנחנו נמצאים בו, זה יולי, אני יודעת שאתה רוצה לכתוב, עוד מעט אני אתן לך לכתוב. תראה, אז חרב, אז כל אחת מהמשבצות האלה כאן הן יום, יום אחד. חרב עזבה בחמישה, אני סימנתי כאן את החמישה ואת השישה בחודש, השבעה בחודש. היום אנחנו בשמונה בחודש, ואנחנו נסמן כל יום עד שהיא תחזור. זה יהיה עשרה ימים. אתה רוצה לסמן כאן, לחצות X בשמונה? כאן, כאן. לא, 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 לא. לא במקום אחר. בשמונה. שמונה. נראה לך. צריך לעשות את זה כאן. כאן, נעשה X כאן. כאן. טוב, בסדר? כל יום נסמן משבצת אחת עד שחרב תחזור. בסדר?